הנה הלוגו של הערוץ בחנות האינטרנטית שנקראת Red Bubble. אתם יכולים לקנות את החולצה עם הלוגו שלי, של הערוץ שלי, אם אתם אוהדים ומעריצים שלי, של הערוץ. בבקשה, בחנות שלי כאן ב-Red Bubble. תיכנסו לזה. HTTP redbubble.rdbl.co/3g9ipsn ותקנו את החולצה עם הלוגו. בסדר? כדי לפרסם קצת הערוץ שלנו. יאללה, ביי.